שלום וברוכים הבאים לטירת הבלונים שלנו, לבלון מנו. אנחנו נמצאים ברוצ'סטר בניו יורק. אני ברק דגן ואני אמן בלונים. אני נמצא כאן יחד עם עוד 80 אמני בלונים מכל העולם שבנו את הבירה המטורפת הזאת. אנחנו היום ביום השישי של הבנייה, אנחנו הולכים לראות מה השתנה ביום הזה. בואו אחריי, ברוכים הבאים. אז הפסל הראשון, לא הסברנו לך כל כך בימים האחרונים, זה הפסל של ריין. הפסל של ריין. הפסל הזה הולך להיות מוצב על העמודים שאתם רואים פה מאחוריי. כל חלק כזה של עצמות הולך להיות על אחד העמודים. למשל הרגל הזאת. הרגל הענקית הזאת הולך להיות על אחד העמודים. והגולגולת הזאת שאתם רואים פה, גם איתי על אחד העמודים. הדבר הזה פשוט מפלצתי. בואו ונמשיך. Go, go. Come here. אוקיי, זה מה שהולך להיות. אחת הידיים, נכון בו את אחת הידיים, שתאפשר לנו בעצם לעשות כל מיני צילומים. ילדים יצלמו עם הדבר הזה מסביבו. אוקיי, אנחנו בתוך הטירה, בחדר הראשון. כמה דברים השתנו פה? קודם כל, הרבה יותר נקי פה. אנחנו מתחילים לסדר את העניינים לקראת הגמר הסופי, ויש לנו כאן ברקע גם מוזיקה. כל הטירה הזאת יהיו בה צלילים שמתאימים לכל חדר. אנחנו רואים שיש בחדר הראשון מסגרות, כל מיני תמונות שניתלו. בואו נמשיך הלאה. בחדר הזה אנחנו רואים בעצם את המאכלים הקטנים של המפלצות, מין חנות כזאת של מפלצות באות וקונות את כל האוכל שלהם. אז אם אתם רואים פה את השפנים, החברים, הדוגים, כל הדברים האלה שתלויים פה. שרשראות והמוכרת בחנות. Okay. חברים, זאת הפעם הראשונה שאני רואה את החדר הזה אחרי שהוא מופעל, ואני אפילו מופתע, זה פשוט מדהים. בריין אזמן וחבריו בנו כאן את החדר המדהים הזה, שכולו אנימציה, כל הדמויות פה זזות בכל מיני כיוונים. תכף נראה את אחת התזוזות. יש לנו כאן נגן פסנתר, דה פיאנו. רוץ' דה פיאנו. ויש לנו כאן שלוש גולגולות שרוקדות. הגענו לחדר של הדינוזאורים. החדר של הדינוזאורים קיבל היום תפנית משמעותית. יש לנו כאן דינוזאור ראשון. זה החדר של מארק. מארק בנה את הדבר הזה, את הדינוזאור המדהים הזה. בואו נראה איך הוא זז. I want to show how does it move, so can you please go back. את השלד הזה עם כובע הליצן שהולך לרכב על אופני הכושר האלה. זה הפסל שאני עבדתי עליו היום. דבר נוסף שיש לנו היום חדש זה הכדור הפורח הזה של חברת רימאקס, שהיא הספונסר של הפרויקט הזה, פרויקט של הבלון מנו. הבלון הזה עולה למעלה בעצמו, כדור הפורח הזה, בעזרת כל מיני אנשי מכניקה ואלקטרוניקה שעובדים פה על הדבר המדהים הזה. ולבלון הזה יחברו בהמשך סל, the basket, את הסל פה למטה, שיחובר בהמשך לבלון. הדבר הבא שנוסף לנו פה זה הדמות הזאת שהולכת ליפול לתוך הבאר. אתמול ראינו את זה בחלקים. היום מייקל יראה לנו איך זה נופל. מייקל, פליז. It's funny until somebody gets poked in the eye. אוקיי, בחדר הזה, אתמול היה לנו פה כלום, הקירות היו ריקים. שימו לב מה נוסף לנו היום, נוספו לנו פה כל מיני מראות וכל מיני מפלצות.
שפשוט מיותר לדבר, הדבר הזה פשוט מדהים, חברים, זה... שימו לנו המפלצת הזאת, ולכל הדברים המדהימים שיש פה. בואו נמשיך לחדר הבא. אוקיי, אנחנו בחדר הבא, מה נוסף לנו פה, במנהרה? נוסף לנו החלק האחורי שמסתובב, אנחנו רואים את האנימציה, את היד, the hand, שנמצאת בתוך המערה פה. מה שנוסף לנו בחדר הזה, בחדר של קוני, זה הסיוט של הירקות, שראינו את זה בכל מיני חלקים. היום זה מחובר הכל בחלק אחד. את בולי החרבות שראינו אתמול, זה הבובה שאני עבדתי עליה. מה שנוסף זה הלב, החרב שיש עליה לב, והחרב שיש עליה ירקות. היינו רצינו להיות קצת עדינים, רוצים לעשות חרב שיש עליה כל מיני חלקי מעין, אבל עשינו בסוף ירקות כי הוא צמחוני. והבאר הזאת נוספה, שבעצם יוצא לו מים מהגוף לתוך הבאר. הדמות הזאת היא גם חדשה, ג'ודי עבדה על הדמות הזאת. קשה לי להסביר בעברית מה זה אומר, אבל זה בחורה עם שפם וזקן, בחורה מפלצתית כזאת. שימו לב לקפקפים. אוקיי, מה שחדש פה זה שלושת הגולגולות שעפות להן פה כאן בתוך הבוטקה הזה. והאחות המפלצתית, בובה שג'ודי עבדה עליה, שימו לב למזרק ולידיים שיוצאות לה מתוך הסינר. אז איבו. פינת סינור הזאת תהיה פינת צילום לילדים, הילדים יבואו לצלם פה עם הבלונים. כרגע אליסון מצלמת פה את בבלס עם התמנון שלה. בבלס, תהיה שלום כדודו שלו בישראל. שלום. בבלס עושה את התמנון המדהים הזה. נוספו פה הרבה דברים בחדר הזה, כל מיני בלונים קטנים, אבל יש אחד, דבר אחד שאפשר להתמקד בו, שזה העין הענקית הזאת. הבלון הענק הזה, זה בלון, כן? שהוא בעצם מנורה. וזהו, אנחנו מתכוננים לפתיחה של הבלון מנו, עבדנו פה במשך 6 ימים רצוף, בנינו פה מאות מאות פסלי בלונים מטורפים. מחר ב3, הבלון מנו ייפתח, אנחנו ברוצ'סטר בניו יורק. תיכנסו עכשיו לאתר www.balloonmanor.com להתראות לכם.